דוד את הפרשי הגובה, לקבל סיור מודרך, מקומי אסלי, ולהבין פעם אחת ולתמיד למה קוז'יקרו קיר בטון. רציתי להיות גבוה, זה לא הצליח לי כל כך. לפחות מצאתי לי חבר שהוא קצת יותר גבוה. מי חבר שלך? תגיד, למה באת? מה קורה, עידו קוז'יקרו? חלשנו בתמונות האלה של החבורה הזאת, עידו קוז'יקרו, משה מזרחי, כל אחד תרם. הוא בחור מדהים, כאילו אין הרבה בחורים כמו עידו. כזה, אתה יודע, מלח הארץ, ממש חמוד, מצחיק. אולי אני אגיד משהו שהוא קולע עונשין, אם שמים לב כזה, יש לו הוויה כזאת, זאתי זה פשוט קורה שאני רואה את זה. אתה קולט את זה או ש... לא, הרבה לדעתי קולטים את זה. פשוט מפחדים להגיד, אתה יודע, שעידו לא יפרק אותם, אני גם עכשיו מפחד קצת. אבל ג'ובי הולך פנימה לקוז'יקרו, ובוא נראה את קוז'יקרו, יופי עידו, יופי! אפשר לתת איתך לטיול בצפון? כן, לא לפני שאנחנו ניתן אימון טוב, כוס קפה אצל קיש, ואחר כך ניסע לטיול. תמיד חשבת שתהיה שחקן כדורסל? לא, מה פתאום. החלום שלי היה להיות קצין ביחידה מובחרת. אני גדלתי במושב שאתה יודע, אח שלי היה ביחידה מובחרת, כל החברים שלי ביחידות מובחרות. איפה אתה רואה את עצמך בעוד 10 שנים? אני הייתי רוצה אולי להישאר דווקא בתחום של הכדורסל, בקטע של אימון, לא דווקא לאמן קבוצת בוגרים, יותר לאמן בילדים. ילד, לא מפריע. ילד! להנחה, לא בהנחה. לאן אנחנו ממשיכים מפה, עידו? מפה אנחנו ממשיכים לנקרות בראש הנקרה, מקום מדהים. ברוכים הבאים לצפון, לגליל המערבי, לנהריה, ראש הנקרה. מה אתה היית פה פעם אחרונה? כיתה ד'. באמת? כן. מה, טיול שנתי מבית הלל, לקחו אותך לפה? כן. אבל כן, אופה. שאתה מפחד, עידו? בטי, לא. אל תפחד. יש משהו שמפחיד אותך? יכול להיות להפחיד אותך דבר כזה? רק אח שלי הגדול. אח שלך הגדול יותר גדול ממך? לא, יותר חזק ממני, אבל... תשמע, זה מאוד רומנטי, אני קצת מרגיש, אתה יודע. מה אתה מרגיש? ספר לי מה אתה מרגיש. אנחנו ברומנטיקה, למה אתה לא לוקח לפה בחורות מדי פעם? האמת שלא יצא לי, אני סך הכל חדש בשכונה, מאוד מבסוט פה, מאוד נהנה. מאיפה בא כינוי קיר בטון? קיר בטון בא מהגליל, מהקהל של הגליל. כנראה בגלל החולשות שהפגנתי במשחקים, אז לפני שנתיים ככה כשנפצעתי ודווקא הייתי 3 חודשים בגבס, אז זה קצת ערער את הביטחון של הקיר, אבל כן, אני חושב ש... היית קיר גבס. הייתי כפלקל. קוז'יקרו פלקל. אנחנו יורדים למטה עכשיו? אנחנו יורדים למטה לגמרי. אני אוהב לטייל, אני אוהב את המדינה הזאת. אני באמת עכשיו קטע רציני עכשיו, לא בצחוקים, אני אוהב לטייל במדינה, אני אוהב לראות את הארץ. יש לנו כל כך הרבה מקומות יפים בארץ שאנשים לא מודעים אליהם. ואולי טוב שככה הם נשמרים קצת. Let's go with the group! So, this... אתה רוצה שאני ארים אותך, שתראה מה שבנוף, מה שבחוץ? אתה בן 29. רוב הספורטאים בגילך, בית עם גינה, נשואים. תשמע, יש לי בית עם גינה כבר יש. די-ג'יי, קייטרינג, מקום, הכל מוכן, רק צריך למצוא את הקלה הנכונה. אפשר לפתוח קווים טלפונים? כן, בבקשה. תן את המספר שלך ותפנה אותם אליי. מדהים. כאילו, אני רואה אותו, איך הוא מתנהל בקלות כזאת, ואני לא מבין למה פעם אמרו על שחקני כדורסל גבוהים שקשה להם ללכת וללעוס מסטיק. הוא הרי הדבר הכי יפה שאתה רואה, גם גדול, גם איזי. אתה יודע מה? הכדורגלנים כדאי שילמדו איך בן אדם יכול להישאר פשוט גם כשהוא גבוה וגם כשהוא גדול.